ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהיה מיעקב שנחייב 7 שנים ו-40 ומעט שנה. אמרו רבותינו בגמרא, הגמרא בתענית מפורסמת, יעקב אבינו לא מת. ומיד הגמרא שואלת, איך אתה אומר שלא מת? הרי ספדו וחנתו וכו'. הגמרא מתרצת תירוץ, מקיש הוא לזרו. מה זרו בחיים? אף הוא בחיים. אז זה לא עונה, נכון? גם לך היה קשה את זה. ומה תרצת? מה שכבודו. אז לכאורה, לפי זה, אם באמת מה זרו בחיים, אף הוא בחיים. אז כל צדיק וצדיק זה כך. אז בפשטות יש הרבה הרבה תירוצים ליישב את הגמרא הזו. אבל אנחנו ניגע בדבר אחד. וכדי לגוע בו אנחנו נחזור קצת לפני. בפרשה שעברה, יהודה מתנה את צערו לפני השליט, עוד לפני שהוא יודע שזה יוסף, והוא אומר לו, כי איך אלה אל אבי והנער איננו איתי, פן יראה ברע אשר ימצא את אבי. ואז ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו. אז גדולי עולם, ובשבילנו, אולי בראשה מרן ראש הישיבה, עליו השלום, הגאון רבי יהודה צדקה, היה זועק את הפסוק הזה כל הזמן, כי איך אלה אל אבי והנער איננו איתי, איך אנחנו נעלה לאבינו שבשמיים, והנערים לא איתנו. אז האמת היא שפרשת ויחי ועשרה בטבת היה הרבה הרבה דברים לדבר, אבל אתמול, כשסיימתי את השיעור, אז ראיתי איזה יהודי אחד ככה בזווית של הדלת, לא נראה כל כך שומר תורה ומצוות. לא יודע בן כמה. למעלה מ-22-3. שאלתי אותו, מה אתה צריך? הערבית. טוב. אחרי זה, סיימתי את השיעור, דיברתי איתו. התחלתי לדבר איתו, מה הוא עושה? אמר לי, אני פתחתי מועדון בירושלים, עושה מסיבות, בשבת, בחגים. טוב, ראיתי כזה רוע, ברוך השם. אז אמרתי לו, כנראה כבודו חרדי לשעבר. וכן, איך אתה יודע? אמרתי לו, חילוני מצוי, אין לו מה להתעסק בשטויות, לעשות מסיבות, לעשות... הוא הולך, עושה... היה במסיבה, הלך. יקים? הוא אומר לי, לא הבנתי. אמרתי לו, דע לך. לא, אז לפני כן הוא מזהיר אותי. לא תחזיר אותי בתשובה. אמרתי לו, חס ושלום, אני רוצה להיות חבר שלך. אני רוצה להחזיר אותך בתשובה. אמר, הלוואי, אני אחזור בתשובה. אמרתי לו, אגיד לך. יש המסתערבים, שמעת עליהם? אמר לי, כן. אמרתי לו, מסתערבים בעזה. הם מספרים... שהם אומרים למקומיים, כבר אתם שולחים טילים. שלחו אותם למקומות יישוב. מה אתם לא מצליחים לכוון? אם אתם רוצים, תהרגו, חס ושלום. רצו לשמוע מה הם אומרים. אז הם אמרו להם, אנחנו רוצים את הכור האטומי. במקום לשלוח 1,000 טילים שיפגעו ב-1,000 אנשים אולי, טיל אחד מדויק לכור האטומי בדימונה, והפטריה שתתפשט כבר חס ושלום. אמרתי לו, הם צודקים? אומר לי, כן. זה שהם לא מצליחים, כי הקדוש ברוך הוא עוזרנו ויעזור לנו ולא יצליחו. אבל אמרתי לו, הם צודקים? אומר לי, כן. אמרתי לו, כלומר, לאחן שאנחנו מכוונים את הטילים שלנו, זה חייב להיות דבר עוצמתי. אמרתי לו, כשראיתי אותך, אתה לא נראה חילוני מצוי. אין מקום שלא ניקבת. שני עגילים, ועוד 3 פה, ואחד פה. למה? אדם לא שומר תורה ומצוות, מצוי לא עושה את זה. הבנתי שיצר הרע מצא מצבור טוב, פה אני יכול לקחת הרבה הרבה. ואז אתה מספר לי שגם פתחת מועדון. ואתה עסוק בהחטאת הרבים. כי יצר הרע יודע איזה כוח יש בך. ואז הוא מספר לי שהוא ישב, ישיבה קטנה, ישיבה גדולה, אני לא אספר, אבל ישיבה קטנה בכל תורה. אבל הייתי בישיבות מצוינות. והיום הוא עבד. עבד. גם כשהוא הגיע לערבית, הוא לא הגיע כי הוא רוצה לחזור בתשובה. הוא הגיע כי הוא לקח סם קשה מאוד, שבסם הזה הוא איבד את ההכרה ופינו אותו לחדר מיון. והגיע לסכנת נפשות, כמעט מת. כשהוא התעורר, הדבר הראשון שיקר לו בראש, אני צריך להתפלל לערבית. אבל איבדתי רק לערבית. לא תפילין, לא שבת, לא תחזיר אותי. חס ושלום, לא אחזיר אותך. רק תן לי את הטלפון, יא חברים, מדי פעם נדבר.
אל הנערים שלנו. הוא היה בצד שלנו. הוא כבר היה בישיבות. עכשיו שהוא יצא החוצה, זה לא אחד, שתיים, זה עשרות ומאות שחוטאים בגלל הדבר הזה. מי חתום? הדם שלו על הידיים של מי? מי חתום על זה? אז מרן ראש הישיבה, רבי יהודה צדק, היה זועק את זה בדם ליבו. כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי? פן ירא ברע אשר ימצא את אבי, כשאני אעלה למעלה והקדוש ברוך הוא יגיד לי, מה עם הילד הזה? אתה בטוח שמסרת עליו נפש ולעזוב את הישיבה? ומה עם הבחור הזה? ומה עם הילדה הזו? וכמה זה קשה, כי כשהם עוזבים את הדרך, הם מפנים עורף להכל. הם לא עושים עבירות פשוטות. אמרתי לו, תשים לב, יצאת, אתה לא חייב להיות בישיבה. תהיה יהודי טוב. שלוש תפילות ביום, תפילין בבוקר, תשמור שבת, תתחתן, צא לעבוד, תקבע עיתים לתורה. לא. לא שבת ולא כיפור ולא כשרות ולא טהרה ולא כלום. כלומר, כל ילד זה אחריות רצינית. ואז שראיתי את זה, אמרתי שזה מתקשר טוב למה שכתוב בפרשה שלנו גם, לאו דווקא פרשת ויגש. רואים שיעקב אבינו לפני פטירתו, ויקרא יעקב למנה, ויאמר, יאספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. אז הוא מתחיל ביעקב ומסיים בישראל. קבצו ושימו בני יעקב, שימו אל ישראל אביכם. ואז הוא מתחיל אחד אחד. ראובן בחורי אתה וכו', שואלים רבותינו, ולמה לא אמרת לראובן את מה שיש לך בלב עליו עד עכשיו? אז מה הוא אמר? מה אומר רבותינו? פחד שלא יברח לעשיו הרשע. וכי יש חשש שראובן קודש קודשים, צדיק גדול, ודאי יודע שאבא שלו אוהב אותו אהבת נפש, ואם הוא מוכיח אותו, אז הוא יוכיח אותו בדרך הנכונה. הוכח לחכם ויאבקה. יש חשש שהוא יברח לעשיו? ככלל לא, אבל אולי 0.001 יש. ראובן אומר, אני מעדיף להיקבר עם הדבר הזה עד רגע הפטירה. אני לא אומר לו מילה. אבל רגע קודם הפטירה אני אקרא לו, בוא רגע. פחז כמיים אל תותר, קהלית על משכבי אביך, אז חלל תצוי עלה. אין לך יותר מה להתבייש ממני, אתה לא תראה אותי יותר. קח את זה, תעבוד על המידה הזאת, תהיה אדם מושלם יותר. ואז הוא עובר לשמעון ולוי, שמעון ולוי אחים, כנה חמאס בחירותיהם. מה קרה? ארור הפעם כי עז, ועברתם כי קשתה, חלקם ביעקב ואפיצם בישראל. כמה נזר יעקב אבינו מלהוכיח את הילדים שלו, שחלילה לא יעזבו דרך אבות. כל ספר בראשית, ספר הישר. הוא מספר על אותם ישרים, אברהם, יצחק ויעקב, כדברי הגמרא. יש בו הדרכה. מה הדרכה? לפני שחותמים את ספר בראשית, פרשה האחרונה, פרשת ויחי. תדע איך להתנהג עם הילדים. מגיעים מנשה ואפרים לפני יעקב, הוא מסכל את ידיו. הוא אומר, בחי ואיך ישראל למור ישימך אלוקים כאפרים וכי מנשה. אבא מנשה הבכור. הוא אומר, כן, אבל מנשה איש מדיני. אפרים יושב לפניי כל הזמן הזה. לא מש מאוהלה של תורה. אני צריך להתוות דרך לדורות הבאים. יכולים להיות אנשים חשובים מאוד, שררתית. ולעומתם יהיה בחור ישיבה, אברך כולל. אין לו שום שררה. הוא אברך. אני צריך להראות לכל הדורות שאברך פשוט, לכאורה, חשוב יותר מהרמטכ"ל. אבל הוא רמטכ"ל, נכון, שררתית, חשוב מאוד. יש לו החלטות הרות גורל. הוא ישלח כוח, צריך שיהיה לו אחריות אם הכוח הזה באמת לא מסתכן. אבל מי יותר חשוב? וכל אחד ישאל את עצמו. ישבת באוטובוס, אוטובוס מלא, עלו שניים, אחד בחור ישיבה פשוט, כך הוא נראה, אין לו פרק ואין לו המבורג,
והשני קצין בכיר, שניהם עייפים, מפעקים, אתה יושב. אומר לך, אולי תקום, כל הלילה לא ישנתי. השני גם אומר, כל הלילה לא ישנתי. טוב, למה אתה לא ישנת? אומר, הייתי במערב, בלבנון, חזרנו עכשיו. ואתה למה לא ישנת? עשיתי משמר כל הלילה, להצלחת עם ישראל. לא משנה מה אתה תעשה, תקום או לא, מה קורה לך בתוך הלב, מי יותר חשוב בעיניך. אומר יעקב אבינו, יש לי התוויית דרך לדורות עולם, בך יברך ישראל אמור. יברך אותיות יבקר, מה יהיה החשוב ביותר? ישימך אלוקים כאפרים וכמנשה. מנשה הוא נמצא ליד יוסף, הוא עסוק בכל ענייני המדינה, בקדושה וטהרה, אבל הוא לא בבית המדרש. אפרים בבית המדרש יום ולילה לא ישבות, ומרגע שסבא שלו הזה הגיע הוא לא עוזב אותו. הוא לא תשמע, מנשה בסדר, גם הוא יהיה לעם וגם הוא יגדל, ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו. למה? כי הוא יודע מה העיקר, מה תפל בחיים. הוא יודע מה זה תורה, מה הערך שלה, לא רק בעולם הבא, גם בעולם הזה. תלמיד חכם, תחילה דרכו לומד, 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 משחיר פניו על התורה. מגיע לגיל 60, 70, 80, לא רק שהוא לא מאבד מכוחו, בדיוק הפוך. עוד יונבון בסיבה, דשנים ורעננים יהיו. אדם שגמר את השררה שלו, איזה תפקיד שיהיה? תפקידים חשובים, הוא יכול להיות נשיא מדינת ישראל, ראש ממשלה, רמטכ"ל, שר ביטחון. כולם חשובים במקומם אולי. אבל מגיעים לגיל פרישה, מה אפשר לעשות איתם? 50, 60, 70? שם המדד עכשיו, כמה תורה השגת? עוד תורה או עם הארץ. מזקני עמי הארצות כחומר שמזקינים את הפשין. אמרתי לחכם שמעון, היום זיכה אותי השם, הייתי בבני ברק, אצל שר התורה. הגאון רבי חיים קניבסקי, תראה. רק אור יוצא ממנו, אור, אור. ממתינים בחוץ אנשים, 70, 80, רוצים להיכנס לאיזה ישיש. יושב, קורא מכתב אחרי מכתב, עונה על תשובות. כל התורה כולה. תראה מה ההבדל בין תלמיד חכם לבין המוניים שיש בחוץ, שלא זכו לכתרה של תורה. לכן יעקב אבינו מזהיר על הדבר הזה. הוא בא ואומר לבניו, יקבצו ושמעו בני יעקב. בואו רגע, עכשיו אני מדבר איתכם כמו יעקב, זה הבחינה הנמוכה, כי אני רוצה להתחבר לכל אחד מכם ולהשאיר מסר לדורות עולם. אם אתם תזכו לקחת את זה, ללמד כל ילד ברמה שלו, אתם תזכו לעלות ושמעו לישראל אביכם, ישראל או יעקב. והגמרא מספרת לנו דבר נפלא. אחד מגאוני הדורות שקם, הוא היה רב, רב היה חברותא של שמואל, רב נקרא תנא ופליג. מה זה תנא ופליג? הוא היה אמורה, אבל היה לו כוח לחלוק על תנא. הוא היה בתקופת התפר, אז רבים היו בתקופת התפר, אבל לא רבים היו כמו רב. כמה ששמואל היה עצום ואמר, נהירין לי שבילי דרכיעה כשבילי נהר דעה, חברותא שלו שיכול לחלוק על דבריו זה רב. עצום היה רב. ורב היה עוקב אחרי מלמד תינוקות אחד, מכווין אותו מה לעשות, מה לא לעשות. זה היה רב שמואל בר שילת. הוא מוכר לנו מהגמרא במסכת בבא בתרא דף ח'. הגמרא אומרת, מי אלו שנקראים מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד? אלו מלמדי תינוקות של בית רבן. ורב, קודם פטירתו, הוא אמר שהוא רוצה שרב שמואל בר שילת יספיד אותו. למה? מה העניין? מה יש ברב שמואל בר שילת
שאין בשאר החכמים שישארו בדור. אז אם לא נשארו תלמידי החכמים, לא נשארו. אבל אחרי רב, שמואל עדיין הקיים. רבי יוחנן היה שולח ספקותיו לרב. שולח מארץ ישראל איגרות. לרב היה עונה לו, נפטר רב, אז הוא כבר לא יכול לכתוב. היה כותב כל איגרת, אל רבנו שבבבל. זה הרב שלי בבבל. נפטר, עכשיו מה יעשה? התחיל לשלוח לשמואל. אז הוא כותב אל חברנו שבבבל. כלומר לרב הוא קרא רבנו. ולשמואל מה הוא קרא? חברנו. שמואל אמר, אם הוא קורא לי חבר שלו, סימן שבאותם מקומות שהוא מרגיש מסופק בדבר הלכה, הוא ישאל אותי. אבל דברים אחרים שהם גבוהים, יגיד בטח אם אני לא יודע, גם הוא לא יודע. שלח לו שמואל, יש דבר שכבודו חושב שאני לא יודע? שלח לי. כך מבאר רבני הוידע במקום, לא שרצה להתגאות, אלא שלא תישאר עם ספקות בהלכה. אז שלח לו שמואל, דוגמה, עיבור ל-60 שנה קדימה. כך. אז רבי יוחנן כותב לו, אשתה חשבונה ידע. אתה יודע לחשבן חשבונות, זה עדיין לא אומר שאתה תמיד חכם. אז הוא שלח לו 13 גמלים טעונים תשובות בהלכה בדיני טרפות ותשובתן בצידן. וזה מחלוקת. רש"י ורבנו חננאל, בהבנה אם זה באמת גמלים, או שזה איגרות, או גבילין, לא משנה. אחרי שהוא ראה שהוא כזה גאון, אמר רבי יוחנן, אז אני אלך מהר לראות, רב יש לנו בבבל, שמואל שמו, נלך לקבל את בניו. לפני שהוא יוצא, הוא שואל ילד, פסוק לי פסוקך? אמר לו, שמואל מת. פסוק. כך לימדו אותנו בתלמוד תורה, ושמואל מת. אמר, מה משמע ששמואל מת? לא יצא. הגמרא אומרת שבאמת שמואל לא מת. רק לא רצו שהוא יעזוב את ארץ ישראל, רבי יוחנן. טוב. אז אם כאלה גאונים נמצאים שם, נמצא שמואל, נמצא רבי יוחנן, למה רב לא מבקש מהם שיספידו אותו? למה הוא מבקש מרב שמואל בר שילת, אתה תספיד אותי? מה יש בהספד של רבי שמואל בר שילת שאין להם שם? אז כתוב בירושלמי שנטורי קרתה, שומרי העיר, אלו מלמדי תינוקות של בית רבן. כשיש מלמד שהוא ירא שמיים והוא צינור נקי להעביר את השפע מהקדוש ברוך הוא לתינוקות הללו שיגדלו ישר, אז הם שומרים על כל העיר. והגמרא אומרת, מסכת ומציאה כופחת, שתלמידי החכמים לא צריכים להשתתף בהוצאות של בניית חומת העיר, למה הם עצמם, התורה שלהם מגינה. כותב התשבץ, בחלק ג' תדע מזה שתינוקות של בית רבן, מי שמלמד אותם גם הוא פטור, למה הוא שומר על העיר. בא רבי שמעון בר יוחאי וכותב, כך כתוב בזוהר חדש, השכינה שרויה אצל מלמדי תינוקות של בית רבן. אמר רבי יצחק, המלמד תורה לתינוקות, דירתו עם השכינה. לא שמעתי? גם. אבל בתנאי שעושה מלאכתו נאמנה. ומה נקרא מלאכתו נאמנה? פעמים יש ילד שהוא לא זכה לצאת פלס. וכל אחד יודע שקשה להתמודד עם ילדים כאלו. אז בדורנו לרוב שולחים אותם לעשות בדיקה נוירולוגית, ואחרי זה תבדוק שהוא לא צריך לקבל רטלין. ככה זה בדרך כלל. היום הכדור הזה זה אולי הכדור הכי נמכר אחרי הקמול. כולם עם רטלין. כולם בעיות קשב וריכוז. משהו קרה כנראה בדור. אבל כולם כך, למה? הוא אומר, תשמע, הוא הופך לי את כל הכיתה. הגאון מבילנה אמר שהוא מכיר טובה רק למלמד שלימד אותו אותיות. הוא אומר, מאז כבר השם זיכה אותי ללמוד את הכל לבד.
אבל כל התורה שלי נזקפת לזכותו, הוא לימד אותי בצורה ישרה. רבנו עובדיה עליו השלום היה מדבר המלמד שלו, הרב עבו, שמעת עליו? כל שבת הוא אומר, היינו כל הילדים הולכים אליו לבית, יש אותנו שאלות, מי שיודע טוב מקבל הפתעות גדולות, רחת חלקום, זה היה הפתעות גדולות. אומר, כמה טובה אני חייב לו לאותו מלמד. הרב עובדיה אומר, כמה הוא זכה ללמוד בזכותו, מלמד הזה לא זכה לפרי בטן. אומר, היה מתייחס לכל תלמיד כאילו זה הבן היחיד שלו. אומר, וכולנו שנתעלנו, כל התורה שלנו לזכותו. זה נקרא מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. לא, היה פה. הוא היה מלמד בני ציון, הישן. הגמרא בתענית מספרת שרב, אותו רב שדיברנו עליו, הגיע לאיזה מקום, ראה עצירת גשמים. אמר להם, למה אתם לא עושים כלום? ואומרים, מה עושים? נגזור תענית, בכבוד. הרב יודע, יעשה. גזרו תענית. כולם בבית הכנסת, עטופים בתענית, מתפללים, שום דבר. משיב הרוח, ברך עלינו, שום דבר. תוקעים בשופרות, כלום. רב רואה את זה, המצב קשה. מה, יש מישהו רוצה לעבור לפני התיבה? נעמד מישהו, עבר לפני התיבה. אמר, משיב הרוח, התחיל הרוח לשאוב. מוריד הגשם, נתקשרו השמיים בעבים, וגשם ניתח ארצה. נגמרה התפילה, אמר לו, בוא נע, מה מעשיך? אמר לו, מלמד תינוקות אני. ואני מלמד את בני העניים כמו בני העשירים אותו דבר. אין אצלי חילוק. ראה רב שתפילתם של מלמדי תינוקות מקובלת. כי הרי רבי חייא הוא היה דודו של רב שמואל בר שילת. לכן כתוב בשיטה מקובצת ועוד, רב שמואל בר שילת, שילת זה אמא שלו. בדרך כלל היו מייחסים אותם לאבא, בן יוחנן, בן זכאי, וכן הלאה. כאן למה אתה על שם אמא? אומר, כי אמא שלו הייתה אחותו של רבי חייא, ורבי חייא היה מלמד תינוקות, הגמרא מציע פה, אומרת, שהוא אמר שאני אעשה שלא תשתכח תורה מישראל, שהיה צד צבאים, הוא שוחט אותם, הוא מאכיל את בשרם ליתומים וכולי, הוא מעבד את הגבילין. מה זה כל זה? היה מלמד תינוקות של בית רבן מסירות נפש. אחיין שלו, רב שמואל בר שילת, למד את זה. רב ידע מה המעלה של אותו אדם שתפילתו מקובלת בשמיים. למה? היום נהיה אולי קצת הדבר הזה מסחרי, אבל יש עניין גדול בלהספיד בן אדם אם יש בו את אותם דברים. אם אין בו לא דיברנו, אבל להספיד, יש בזה איזה תועלת, לא? טוב להספיד או לא טוב להספיד? חצי? לא, יש, אמת, יש מה שילמדו אחרים. טוב מאוד. אבל מה לגבי הנפטר עכשיו? טוב לו שמספידים אותו? מרן כתב בשולחן ערוך, הוא יכול להוסיף קצת. יוסיף קצת, מה שהוא מכיר אותו. אבל בכלל לא להספיד? למה אני אומר? אקריא לך קטע. כתב אותו אחד מגאוני ארץ, בעל נתיבות המשפט, רבי יעקב לויבר בו מליסה. הוא כותב להסביר את דברי הגמרא. הגמרא אומרת על רב שאמר לרבי שמואל בר שילת, אחים לי, אחים בהספדי אתם קיימנה. מה זאת אומרת? הנפטר נמצא שם בשעה שמספידים אותו, אז תחמם את הציבור שיבכו טוב טוב. מה אכפת לך שיבכו? יחזרו בתשובה. אז יש בזה, או, אלו נשמתו, יש בזה הרבה הסברים. הוא כותב כך, תקשיב את הלשון שלו. אחים בהספדה דעתם קיימנה נראה לפרש, וכשהצדיקים מספרים בזכותו של מת בהספד, מקילין לו עונשו. כדאמרו בסוטיות גבי דוד, בשביל שאמר שבע פעמים אבשלום בני, אסקי משבעה מדורי גיהנום. היינו מטעם שהזכיר זכות עליו. ומכל שכן, כשהרבה צדיקים מספרים בזכותו של מת, הרי הם כמליצין יושר לפני הקדוש ברוך הוא.
מזה שאמר רב, תספיד אותי. אתם קיים נשוכל לעמוד במשפט לפני הקדוש ברוך הוא. הוא לא רק פירש את הגמרא ככה, נתיבות המשפט. כותב בספר הועיל משה עמוד שוין וו. עליו. ציווה בעל נתיבות המשפט וכן תעשו בכל יור צייט. הוא נפטר בקפה יר תפקוף צדי בית. ותאמרו שהוא לזכות נשפטי ותספידו אותי. ואם לא תאכלו בעצמכם תזכרו מספידים. כיוון שהחזל הזהירו על זה מאוד. בוודאי לא הקפידו משום יוהרה. כי יש בזה תועלת ואין איתנו יודע עד מה ודעתם רחבה וכו'. יש כמו למשל האחרון הכביד, כן, הגאון הרב שטיינמן, שהוא ידע שהם שם יצאו מפרופורציות. היום יש אינפלציה בתארים. כל רב 24 שעות הוא נהיה הרב הגאון. אם הוא כבר 48 שעות רב, אז הוא הרב הגאון המקובל האלקי. או אם הוא כבר 72 שעות, הוא כבר רבן של כל בני הגולה. מי יעמוד בדל אדמותיו? אז כיוון שנהיה דבר כזה, כבר יצאו מפרופורציות, לא באמת מעריכים, אז הוא פחד שיעשו עכשיו דברים שיוצאים מגדר הרגיל. המקרה שלו, באמת היה ראוי, כל מה שתגיד יש בו. אבל הוא לימד דרך של ענווה לאותם תלמידי חכמים קטנים. הנה אני גדול ולא הספידו אותי ולא קרה כלום. לא שהוא צריך את ההספד באמת של אותם קטנים, אלא ללמד דרך. יש פה דרך ענווה. היה יהודי אחד, פעם סיפרתי, אמר לי, תשמע, רב פלוני, רב חשוב מאוד. אמר, תבחר בו, תזמין אותו. הלך להתקשר אליו להזמין, אמר לו, יהיו 200 איש? חזר אליו, אמר לי, יהיה 200 איש? אמרתי לו, אם יש שני מניינים, זה נס. אנחנו מוסרים שאומרים, שני מניינים זה נס. הלוואי, אני רוצה שיהיה גם 2,000, אבל מכיר את האוכלוסייה. אז חזר אליו, אמר לו, לא, 20 איש. הוא אמר, פתאום, אני מבזבז את הזמן שיש 20 איש. היה אחד אחר התקשר לי אליו להזמין, אמר, מה אתה כותב במודעה? שם שכבודו, יש לך כמה שמות, אנחנו נכתוב. לא, תרשו, הרב הגאון המופלא. ראש כולל זה וזה, מחבר ספרים, זה, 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 וזה, לא נשאר כלום במודעה, איפה יש לי תאריך, מקום? אני אגיד לך, אם הסתדרנו עם המודעות, נתקשר אליך. השתגענו. לכן נזהרו בזה. אומר רבי יעקב מליסה, תדע, יש עניין בהספד, אבל מי מספיד? מי זה שמספיד? אם זה מלמד תינוקות של בית רבן, אז הוא יכול לפתוח אפילו בצורת. תפילה שלו עולה זכה לפני הקדוש ברוך הוא. כך כותב הקומרן הרבי על הפרי מגדים. אומר הלכה כמותו, והפרי מגדים כותב על עצמו, ואני מלמד ינוק, תינוקות של בית רבן. זה אני. כיוון שרב ידע את המעלה הזאת, איזו אחריות מוטלת בידיים של מי שמלמד תינוקות של בית רבן. מה זה מלמד? כוונה... אני יש לי תינוקות של בית רבן כל שבת 400 אלף. מה זה, תהילים? תהילים. יופי. כשאתה מלמד אותם תהילים, צריך להיזהר בהגיה, בדקדוק. כמו שהגמרא אומרת, לימדו אותו לומר, תמחה את זכר עמלק, לא את זכר עמלק. לא, אבל צריך להגיד זכר, הוא לא ידע. את הזכרים הרג, את הנחבות לא הרג. אולי בזכות זה הגיע הרב שמואל בר שילה, אתה היה מבני מנף של המן, כמו שאומר סדר הדורות. אבל ההגיה הנכונה, זה כמעט דברים שהלכו לאיבוד. אנחנו בתור ילדים היינו עולים לקרוא בתורה. הייתי יודע שכשאני ירד מהתורה, מצד שמאל התיבה ישב עליו השלום מנוחתו עדן, אדון נתן אביסר, זה היה השם שלו. נפטר למעלה מגיל 100. אבל היה... צלול בשכלו עד הזמן האחרון, ממש, לא מזמן הוא נפטר. הייתי יורד, אני יודע שאני אקבל את שבט לשונו עכשיו. היה מסתכל עליי, אומר לי, אני יכול להגיד לך משהו? מתחיל לבכות, הוא בוכה, יהודי. אז היה לא יודע מן כמה. אז היה בן 80, אולי 75, אני ילד. סליחה שאני מעיר לך. בבקשה, אדון נתן, תגיד. בגד כפת בראש מילה דגש.
אם בא אותי הביא לפני כן, מתבטל הדגש. אך פעמים אתה תראה שנשאר הדגש, בגלל שאין קשר בין המילים. בוא אראה לך דוגמה. עובר איתי דבר דבר. וכאן אתה אמרת כף דגושה והיא כף רפויה. בסדר? תזכור לפעם הבאה. בעזרת השם, תודה רבה אדונתן, והוא ממשיך לבכות, ככה שיערתי לך, מי אני בכלל יעיר לך? אני ילד קטן, בן 14, בן 15, עכשיו התחלתי לקרוא, לא נורא. יש טעות? לא, תגדל ישר. גם בתהילים, כמה פעמים אתה שומע אנשים קוראים תהילים, אחד למעלה ושבע למטה. אבל בדילוגו עלי אהבה. יופי, דילוגו עלי אהבה, בזוהר הקדוש. דילוגו עלי אהבה, לא בתהילים, איפה זה כתוב? אין בעיה, אם הוא לא יודע ואני עשיתי כל מה שאני יכול להכווין אותו, הוא ישר בטעו, לא נורא. אבל אם אני שומע אותו טועה, אני חייב לעצור. אתה שומע אותו, אומר זובח תודה איך בדני, לא נכון. זובח תודה איך בדנני, לא נכון. אתה לא אומר טוב, חונני אדוני ראה עוני מסונאים ורוממים שערי מוות. ג' נונין יש שם. אנשים קוראים תהילים, שני נונין הלכו לאיבוד. איפה עוד נונחת? איפה לך? בכלל לא בוא נספיק מהר תהילים של היום. קרא. אבל מה נכון? אני יודע את זה, לא אומר לך את זה כמבקר, חס ושלום. גם אני הייתי שבת עושה תהילים, להרבה מאוד ילדים. לא הגעתי ל-400, אבל היה, ברוך השם, היו הרבה מאוד, 12 עד 1, 1 עד 1 וחצי, סיפור ודבר תורה. אבל הייתי יושב איתם דבר דבר, אין דבר כזה מזה. פסוק פסוק. יש רונף הלט, לא רנף הלט, לא נכון. אם הוא לא יודע מה זה עכשיו קמץ קטן, הוא יגדל טעות לדור שלם, אתה עכשיו מחטיא אותו, את בניו אחריו. סבא שלי עוד אין 30 לפטירתו. היה שוכב כבר רגל וחצי לא למצא. ודוד קרא את הספר תהילים לידו בשבת, הוא היה מצמץ לו עם העיניים, אמר, הייתי יודע שאני עושה טעות. הוא לא נמצא, מתקן, פותח את העיניים. הוא עושה טעות, מצמץ. ככה הבין, יהודי בן למעלה מגיל 90, דלקת ריאות חריפה, כבר נמצא, מוציא השבת הוא נפטר. וכמה שעות קודם הוא עוד מתקן איך שהוא יכול. אל תגדל בטעות. אז גם בתהילים. דילוגו עליי אהבה בזוהר הקדוש, לא נורא. אמר, תחזה, תחזי, לא קרה כלום. באמת אנחנו לא מבינים, גם אם נקרא נכון את הזוהר, אנחנו לא מבינים מה טמון בפנים. אבל שאר הדברים, שאר הלימודים, אדרבה. צריך להכווין אותם בדרך אמת, ליישר אותם. ועל זה שאנחנו נמצאים היום, יום 10 בטבת. אמר רב המנונה, כך אומרת הגמרא בשבת, לא חרבה ירושלים, אלא שביטלו בתינוקות של בית רבן. זהו, לא שום דבר אחר. כלומר, התחיל מצור, היום התחיל המצור, והוא נמשך עד שירושלים נתפסה. אבל למה, ריבונו של עולם, למה החרבת את ירושלים? העיר הזאת היא מסוס תבל. אין כמו העיר הזו בעולם שלך וגם בעולם שלנו. העיר שחוברה לה יחדיו. אומר הקדוש ברוך הוא, אין תינוקות של בית רבן. וכך כתוב בירושלמי. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אם ראית עיירות שנתלשו ממקומן בארץ ישראל, דע שלא יחזיקו בשכר סופרים ומשנים מי שמלמד משניות. מה היא טעמה? כדברי הפסוק, על מה עבדה הארץ נצאתה המדבר מבלי עוזה עובר, ויאמר השם על עוזבה מתורתי. רבי יהודה הנשיא ידע את זה. לא היה כמו רבי יהודה הנשיא בעולם. אז הוא שלח לרבי חייא ורבי יעשה ורבי עמי שהיו בדבריה, אמר להם, תעברו בכל ערי ארץ ישראל. ותעמידו מלמדי תינוקות הגונים שילמדו את התינוקות מקרא ומשנה. טוב, עברו רבי חייא, רבי עמי ורבי עשה, והיו עוברים מקום למקום, סובבו בין ערי הארץ. הגיעו לאחד המקומות, לא מצאו מלמדי תינוקות, מחפשים, אין. קראו לכל בני המקום, הגיעו, שלום עליכם, אנחנו תלמידיו של רבי יהודה הנשיא, הוא איזה זכות גדולה. אמרו להם, תביאו בבקשה את נטורי הקרתה. שומרי העיר שיבואו אלינו. רצו מהר לחומה, כל מקום שהיה שם שער כניסה לעיר ועומדים שם זקיפים, הביאו אותם עם המדים שלהם, עומדים לפניהם.
כן בבקשה רבותינו, מה אתם צריכים? אמרו להם, מה הבאתם לנו? אלה השומרים של העיר. אמרו להם, לא, אלה נטורי קרתה, אלה חרובי קרתה. אלה מחריבי העיר. למה? כי הם גורמים לכם לחשוב שהם שומרים על העיר. ובאמת מי ששומר על העיר זה מלמדי תינוקות של בית רבן. וראו שאין להם שם, והעמידו להם מלמדים. לא תמיד מעריכים את הדבר הזה, אומר רבני יהוידע, כי הוא נראה לך יהודי פשוט. מה הוא בסך הכל עושה? א', ב', ג', ד', א', קמץ, א', פתח, א', צרי, א', סגול. מה הוא אומר לו בסך הכל? תורה, ציבה, לאט לאט. משה קיבל תורה מסיני, בזרה ליהושע. אלו מציאות שלו, אלו חב. מה הוא בסך הכל מלמד אותם? ברוך הבא, כבוד הרב. אתה רוצה, תלך את המדי חכמים בפולפלים, שיכניסו פיל בחור של מחט, כמו שהגמרא אומרת. אומר רבני יהוידע, כוכב נראה קטן, אבל פה כמה וכמה מכל העולם הזה. כך מלמדי תינוקות של בית רבן. איזה אחריות רובצת להם על הכתפיים. בית המקדש על כל קורבנותיו, ירושלים שאין אדם לן בה ועבירה בידו, מה יכול להחריב את העיר הנפלאה הזאת? אמר רב המנונה, ביטלו בתינוקות של בית רבן. אדם שרוצה לתקן את המידות שלו, שיעבוד עם תינוקות של בית רבן. לכן בפרשה שלנו, כשיעקב אבינו מערר את כעסם של שמעון ולוי, אז הוא עשה את לוי מחזר על הגרנות, אבל הוא עשה את שמעון שיהיה מלמד תינוקות של בית רבן. ואז המידה הזו של הכעס תלך ממך. אתה תראה מה זה עבודה מול נשמות זכות. וביום הזה שאנחנו צריכים לעשות חשבון נפש, חוץ מהתענית, כמו שכתוב ברמב״ם, מביא את דבריו במשנה ברורה, אז כל אחד יבדוק אם באמת אותה זעקה, כי איך אלה אל אבי והנער איננו איתי, שמרן ראש הישיבה רבי יהודה צדקה כמה היה זועק אותה. אנחנו מקפידים על זה באמת. אי אפשר לקחת את הציבור לכל מיני מקומות של בנות טובות מבתים חרדיים טובים. כונסו שם כי אספו אותם מהרחובות ואוספים אותם לילה לילה. כיכר החתולות ושוק הכרמל במקומות אחרים אני לא רוצה להזכיר. הצד השווה שבכולן שמסכנות הם הגיעו במקומות כאלו כי לא נתנו את כל הנשמה להחזיק אותם בדרך. גם הבחור של אתמול מסכן. כן, לא אצלנו, אנחנו התפללנו כבר. לקחו אותו להתפלל ערבית. אבל זה היה קל מאוד לראות שהוא חרדי מבית. הוא לא מחפש למצאת את האהבה. הוא מחפש עכשיו לעשות מגה עבירות. כמה שיותר יבואו פה, אנחנו נעשה עבירות ביחד. כמה השם בוחר על אותם נשמות, כמה הוא רוצה אותנו. תעזור לו, תציל אותו. תנסה, תפילה, תענית. צדקה להצלחתו. בסופו של דבר הרי זה מלחמה, כולנו צריכים להיות בגאולה. למה אתה כן והוא לא? כבר היה בצד שלנו. לקחו אותו. בוא נחזיר אותו חזרה, בוא נלחם על כל נשמה כזו. זה נקרא לבנות חזרה את ירושלים, להעמיד חזרה מלמדי תינוקות של בית רבן. כל מקום שאין תלמוד תורה, להקים תלמוד תורה. להפיץ את דבר השם. ואז הקדוש ברוך אומר, אתם רוצים את הגאולה? חשבתי שלא, ציון נדורש אין לה. אומרת הגמרא בשלהי ראש השנה, מכלל דבעי הדרישה, אתם דורשים? אז אני אבנה. שכרו מקום באמתלה, ובלי לדעת, הם לא ידעו את זה, הם למדו שלושה חודשים בחוץ, על הדשא, ליד העירייה שם. עכשיו שכרו מקום באמתלה, כאילו לעניין אחר, ואותו בעל מקום הביא להם את זה. עכשיו הם משא ומתן. יהי רצון שיצליחו. קדוש ברוך הוא יזכנו לגאולה שלמה, מהרה בימינו, אמן.